זה יום שאנחנו החלטנו לעשות מעשה ואנחנו גאים על המעשה הזה, רק שתבינו שזה המקום היחידי בבית, כל בית בר שזה כמו עיר שיש פה בית כנסת, אין פה שום בית כנסת נוסף, זה המקום היחידי. אנחנו לא מודעים אפילו לכל שיוצא כל יום מהר סיני וקורא בתביעות. ההתעוררות בארץ היא עכשיו אפילו אנחנו מתחילים לחוש אותה. ולכן, כשכן בבית ברל, הילד השחר, בשיתוף עם מנהלי המקום, מקימים ביחד בית כנסת שבו ניתן יהיה לראות ספר תורה, לא רק כמוצג ארכיוני או מוזיאוני, אלא להתפלל בו ולחוות את הקרבה ואת הקשר אליו, דומני שאין דבר גדול מזה. שתבורכו ושתלכו בדרך הישר ושלעולם לא תתעסקו בפוליטיקה. תאמינו ותדעו שאנחנו לא לבד בעולם הזה. כל הכבוד.